Okay. אולי לא הדגשתי, אני רוצה להדגיש, שאנחנו מדברים פה לא על שני. כן? אנחנו מדברים פה על אלמנט מגנטי, שהוא משמש שני דברים. מצד אחד יש לו את ההשראות LM שאני רוצה בשביל הרזונן, ומצד שני הוא עושה לי את ההשנאה מהראשון לשני. זאת אומרת, זה נראה כמו שני, אבל זה בעצם לא שני, זה בעצם סלילים צמודים. משום ששני, כמו שאמרתי, זה אלמנט שהוא לא אוגר אנרגיה. פה אנחנו צריכים לאגור אנרגיה, לכן זה יהיה גוף מגנטי עם חריץ אוויר. והתכנון הזה, המשוואה הזאת שפה פיתחתי, ואני מראה לכם, היא עבור המקרה של סלילים צמודים, כאשר L1 זה הראשוני שאני רוצה, זה אותו LM שאני רוצה, והאנים זה היחסי ליפופים שאני רוצה, אם יש אחד או יותר ליפופים פה, וזה מאפשר לי לבנות אותו עם הדרישות שאני מציב מבחינת זרם CE לסליל, זרמי RMS בכל הליפופים, הבי מקסימום שעניין של אספק, מיד נחזור אליו, והצפיפות השטף, אוקיי? זאת אומרת, אנחנו מדברים על גוף שהוא סליל צמוד, סליל צמוד. עכשיו, התכנון של דבר כזה, שוב פעם, אני מדבר פה על תכנון ברמה בסיסית, בלי להיכנס באמת לסימולציה מורכבת של התפלגות הזרמים בשכבות השונות וכן הלאה. ובכן, הוא מתחיל מזה שאנחנו בוחרים את ה-B מבחינת האספק שאנחנו מוכנים שהגוף המגנטי יבזבז, ואז מתוך המכפלה הזאת אנחנו כבר יכולים לבחור את הגוף המגנטי, משום שהגוף המגנטי הוא מכיל כל גוף, כן? מכיל אינפורמציה בבובינה, אני רואה מה זה שטח מהו המכפלה של AE כפול AW, זה נתון שהיצרנים נותנים, שזה בדיוק ה-AP הזה שאני מדבר עליו, ולכן אני יכול במבנה שאני רוצה של הגוף המגנטי וכן הלאה, ובצורה שלו אני יכול למצוא את אותו גודל שייתן לי את המכפלה הזאת שאני חישבתי, והנה זה פה מוגדל, צריך רק להיזהר פה, כל המשוואות שאני נתתי, אם תשתמשו בהם, הם ב-MKS, זאת אומרת הכל במטרים, טסלה, ואילו בהרבה מקומות הם נותנים בגאוס וזה, אז צריך לתרגם, ולא במטר אלא במילימטר נותנים, נגיד פה זה במילימטר, אז צריך להפוך את זה, אם רוצים להשתמש בנוסחה, צריך להפוך את זה למטרים, זאת אומרת מילימטר ברביעית, זה כן, וצריך עוד לכפול את זה במינוס 12, כן? 10 מינוס 12, בגלל שזה 100 כפול 100, 100 ברביעית. אוקיי, אז טוב, ומכאן יש לנו גם את השטח של החתך, ואחרי שיש לי את כל זה, אז אני יכול מתוך הנוסחה הראשונה שמצאתי לדעת כמה ליפופים אני צריך בראשוני, מהו המיו שאני צריך בשביל הדבר הזה, ויש נוסחה מקורבת שאומרת שהמיו הוא היחס בין האורך המגנטי הכללי לגאפ, לחריץ אוויר,
ומזה אני יודע מה חריץ אוויר, ובזה בעצם נגמר התכנון. אוקיי? כלומר, אפשר את החלק הזה כולו לבנות כיחידה אחת. מה שחסר לנו זה את הסליל הזה, שהוא הסליל של תעודה. ה-LR ו-CR, כן? יש לנו שתי תעודות פה, אז זה אחת מהתעודות. עכשיו, בדרך כלל יותר כדאי לשים פה סליל נפרד, סליל אמיתי נפרד. אבל אפשר לתכנן את הגוף הזה, שיהיה לו ליקג' כזה, שהוא מתאים לצרכים שלנו. וכאמור, הליקג' זה אותו חלק לא צמוד, לא צמוד. זאת אומרת, אני צריך ליצור מצב שיהיה לי צלילים עם חלק לא צמוד גדול שיתאים לי לצרכים של ה-LR הזה. אז יש, דרך אגב, יש פה שאלה מעניינת, אחה, שלא תמיד מודעים אליה, אם יש לי גוף מגנטי ויש פה ליקג' מסוים, ועכשיו אני עושה בו חריץ אוויר, האם הליקג' גדל או קטן? נכון, אז זה לא אמור, אבל זה יהיה קצת, מפני שזה תלוי אם הליפופים קרובים לחריץ. אם הליפופים קרובים לחריץ, אז זה משנה את השטח. אבל אם החריץ רחוק, זה אמור לא לשנות, מפני שזה רק עניין של כמה פה בורח וכמה פה בורח. נכון. יפה. אז כדי להגדיל את הליקג', אפשר להרחיק את הליפופים. אז הנה, נגיד, זה ליפוף ראשוני, וזה ליפוף משני, במרחק גדול ביניהם. זה מגדיל מאוד הליקג'. או בצורה כזאת, גם נעשה, הנה זה ליפוף אחד, בפנים יש את הליפוף השני, פה יש חלקים, החלק הזה לא צמוד, כמו החלק הפנימי, ולכן הליקג' פה גדול, ואגב יש פה נוסחה שאומרת בדיוק, אם יש לך חתך של סלילים, זה האחד וזה השני, אתה יכול לחשב מה הליקג' והנוסחה הזאת היא די מדויקת. דרך אחרת זה להרחיק את הסלילים האלה, אחד מהשני, זאת אומרת לא לשים אותם אחד על השני, אלא אחד על יד השני. זה גם כן מגדיל את הליקג'. וזה דוגמה מאחת החברות, אני לא זוכר מאיזה, שמראה כאילו מה קורה אם בונים מערכת כזאת וכאילו מה הליקג'ים, מה השראויות שמקבלים. אז ב-Evaluation Board אתם יכולים למצוא שני סוגים של מימושים. אז למשל של TI הם הולכים בכיוון של גוף מגנטי שהוא כולל את LM וההשנאה, זה מה שדיברנו, והסליל הזה הוא בפני עצמו, דיסקרטי. לעומת זאת, פרצ'יילד, אונסמי, הם דווקא מראים תכנון שזה גוף אחד, והוא כולל הכל. זה, דרך אגב, המבנה הזה שלהם, מאוד טריקי, מאוד דורש הרבה איטרציות עד שמקבלים את ההשראות הנכונה. בדרך כלל, מהניסיון שלי, יותר טוב ללכת בכיוון הזה. כאן קל מאוד ליצור את ההשראות הדרושה בגוף המגנטי הזה. פה כדאי ללכת לגוף דיסקרטי ושלום על ישראל, ובזה זה נגמר. זה מה שעשה דרך אגב אדום, אתם ראיתם שיש לו, הוא בכלל, בגלל שהוא משתמש במה שהראיתי לכם בהתחלה היום, בגלל שהוא משתמש בשני שנאים, אז הוא את ה-LM הזה גם כן עשה כדיסקרטי בפני עצמו, וגם זה כדיסקרטי בפני עצמו. אוקיי. כמה מילים על הטרנזיסטורים. אז כמובן, בטרנזיסטורים יש לנו שתי בעיות. אחד זה RDS-on. בסימולציה
שמריצים, אפשר בקלות לראות מה הם הזרמים שהטרנזיסטורים רואים, ומתוך כך לגזור את הזרם RMS ולדעת מה צפוי עבור RDSON כזה או אחר. כמובן המצב הגרוע ביותר זה המצב הזה, זה המצב של האספק הגבוה ביותר. וכמובן יש פה עניין שקשור לקיבולים. עכשיו, כדי, אנחנו דיברנו על זה בפעם שעברה, שפה בעיקרון יש לנו zero voltage switching. אבל יש לנו zero voltage switching אמיתי ב-turn on. זאת אומרת, כאשר אנחנו מדליקים את הטרנזיסטור, הדיודה שלו מוליכה, ואז יש לנו באמת zero voltage switching. ב-turn off זה לא בדיוק. זאת אומרת, ב-turn off, שזה המצב הזה, אנחנו מסתמכים או נעזרים, נגיד, בכך שהמתח לא עולה כל כך מהר. למה הוא לא עולה כל כך מהר? לא סרטטתי את זה פה. כי יש לנו קיבול מוצא, וכאשר הזרם פה, אני מפסיק את ההולכה של הטרנזיסטור, הזרם עובר דרך הקיבול, וכתוצאה מכך העלייה היא יותר מתונה בגלל הקיבול, כן? I חלקי C זה dv ל-dt. ולכן בכיבוי אנחנו כמובן רוצים לקבות את הזרם, להוריד את הזרם מאוד מהר. כאן כשיש לי zero voltage switching בהדלקה, זה לא כל כך קריטי, מפני ששם ממילא הדיוד המוליכה. אבל כאן, כמובן, כדאי מאוד להקטין את האימפדנס, כן, את ההתנגדות לשער, כדי להגדיל את הזרם ולהוריד את זה כמה שיותר מהר שאפשר כדי להעלות את זה. עכשיו, כאשר אני, יש לי חצי גשר או גשר מלא, והפסקתי, נגיד, פה הפסקתי את הטרנזיסטור העליון, הדיודה של, שהוא הזרים זרם, ואני הפסקתי את ההולכה שלו, מה שקורה כמובן שהזרם ברזוננט, זה פה ה-LC וכל הרשת, הזרם הזה טוען עכשיו את הקבלים, הוא מפרק אותם, תלוי לאיזה כיוון מסתכלים, והמתח פה יתחלף, יעבור למטה, הדיודה תוליך, ואז אנחנו את זה באמת מדליקים ב-Zero Voltage Switching. צריך מאוד להיזהר, לתת מספיק dead time לתהליך הזה להיגמר. זאת אומרת, שתלוי באיזה מצב של זרם אני נמצא בכיבוי, ו... מה גודל הקבלים האלה, ולהבטיח שהמתח באמת יורד עד למטה לפני שאני מדליק את העליון, כלומר פה הכרחי להכניס דטיים מתואם לזרם הצפוי, המצב הגרוע ביותר שזה הזרם הנמוך ביותר, והקיבולים הגדולים ביותר שיש לי במערכת. פה נכנס לסיפור היתרון של טרנזיסטור גן. מה היתרון של הטרנזיסטורים המודרניים האלה? היתרון הוא בקיבולים, בעיקר. יש גם יתרון ב-RDSON, שאפשר לקבל ל-RDSON עם מאוד נמוכים, יחסית, אבל גם בטרנזיסטורים היום, MOSFET, אפשר לקבל RDSON נמוך. הבעיה היא שאם אתה הולך לטרנזיסטורים האלה הגדולים, שנקרא סופר ג'אנקשן, עם RDSON נמוך, אתה מקבל קיבולים מאוד גדולים. והנה יש לי פה השוואה, אני הבאתי לכם, בין שני טרנזיסטורים שהם פחות או יותר באותו רמה, כן, זה לא קונץ לקחת טרנזיסטור אחד גדול ואחד קטן ולהשוות ביניהם. הם כאילו מיועדים פחות או יותר לאותם זרמים ולאותם אפליקציות ולאותם מתחים. אז אתם רואים שהגן הוא
22 מיליום. פה זה 110, יש היום יותר טובים, יש יותר טובים כבר, אבל הקיבולים יהיו עוד יותר גדולים, כן? אז אם אני מסתכל עכשיו על, נגיד, איפה יש לי? פה על קיבולים, מסתכל על הקיבולים, אז תראו, בטרנזיסטור מוספט, הקיבולים בעיקר בתחום המתחים הגבוהים, הנמוכים, הם מאוד גדולים. הקיבולים הם לא ליניאריים. זה קבל מוצא. זה קבל בין גייט לדריין, זה. וזה סך הכל הקיבול בכניסה. אוקיי? אז אתם רואים שפה זה מגיע ל-10 ברביעית סדרי הגודל, וכאן זה רק 1,000. זאת אומרת, זה כמעט סדר גודל יותר גדול בזה. דרך אגב, כדאי לדעת שכמות האנרגיה האגורה בקיבולים האלה, נגיד בקיבול המוצא, כי הרי אנחנו הרבה פעמים דואגים לשאלה כמה אנרגיה יש בו, כי אם אנחנו עושים hard switching, כן, אז אנחנו מכניסים את האנרגיה הזאת לתוך הטרנזיסטור. כמות האנרגיה היא לא מחושבת על ידי הקבלים האלה, אלא יש ערך אחר שנקרא קיבול אקוויוולנטי לאנרגיה. זה נמצא בדפי המפרט, והוא בעצם אומר עבור כל מתח ומתח מה האנרגיה שנמצאת פה. מפני שפה, בגלל שהקבל הוא לא ליניארי, אז אתה לא יכול לקחת סתם איזשהו ערך פה ולהגיד שזה האנרגיה. נגיד שהגעת ל-400 וולט והקיבול הוא פה הוא כבר כזה, כן? אז מה זה אומר לגבי כמות האנרגיה שנמצאת? זה לא הערך הזה של הקבל, בגלל שבינתיים פה זה נטען עם קיבולים הרבה יותר גדולים והאנרגיה היא יותר גדולה. אז יש, בדפי המפרט, יש את הפרמטר הזה של Energy Related Equivalent Energy, כן? לא. ואתה מקבל עקום, אנחנו יכולים להסתכל. אתה מקבל עקום, שזה אנרגיה, וזה מתח, וזה עבור C-Out SS, ואומר לך בכל מתח שאתה טוען את הטרנזיסטור, כמה אנרגיה אגורה בו. אוקיי? זה נתון שהיום נותנים, זה רק בשנים האחרונות התפתח, כי כל העניין הזה של האנרגיה אגורה ב... קבלים לא ליניאריים, אגב, אנחנו עשינו הרבה עבודות, יש הרבה מאמרים על זה, היא לא הייתה ידועה לפני כמה שנים, כלומר, לא היו מודעים לכל הנקודה הזאת. אמרו, קבל, יש קבל ביציאה, זהו, C-O-T-S-S, אבל זה לא נכון, מפני שהקיבול פה הוא מאוד קטן, אבל האנרגיה היא מאוד גדולה, בגלל שכל הדרך אתה טוען, אתה מכניס אנרגיה לתוך הקבלים האלה. עכשיו, פה יש דבר יפה, שאני תמיד אומר שפה חוק מרפי התבלבל ונתן לנו הנחה, וזה שבמתחים הנמוכים הקיבול מוצא הוא גדול. למה זה טוב? בדיוק בעניין שאמרתי, שאם אני מוריד את הזרם והמתח עולה, אז עכשיו הוא עולה ככה. כלומר, פה יש השעיה יותר גדולה בגלל שיש קיבול יותר גדול במתחים נמוכים, וזה באמת עוזר. טוב, פה גמרתי בעצם את הסט הראשון, ונעבור לסט השני. אוקיי. טוב, יש לנו פה את זה, יש לנו את זה. לגבי קבלים, שוב פעם, במיר